מכונת שטיפה חדשה יסודות, איך זה עובד? ביצענו תשלום, עברנו כרטיס אשראי, אנחנו מוצאים על הסכום כסף שרצינו, לדוגמה עכשיו לחצנו על 15 שקל, מופיע פה הכמות כסף במסך הקטן. בסדר? יש, כרגע עובדים פה 4 פונקציות, יש חומר לניקוי הג'אנטים, מברשת לריצוף הרכב זה הסבון, מים ללא כימיקלים וסופר וקס. עכשיו, מתי שמתחילים מגיעים, מכניסים את הרכב לתוך העמדה, רואים זה העמדה, הרכב עומד באמצע. אנחנו מתחילים קודם כל במים בלחץ גבוה, לוקחים את האקדח במים בלחץ גבוה, מבצעים שטיפה, מים בלחץ גבוה, סיימנו. עכשיו אנחנו רוצים נגיד לשטוף את הרכב, עכשיו אחרי שרטבנו את הרכב אנחנו רוצים לשים סבון. אנחנו באים, לוקחים על הסבון, לוקחים את הידית של הסבון וממלאים את האוטו בסבון. סיימנו לשים סבון, אנחנו רוצים להוריד את הסבון בצורה מהירה וטובה, אנחנו צריכים ללחוץ עוד פעם עכשיו על סופר וקס להברקה וייבוש מהיר של הרכב. בסדר? באים לרכב, מורידים ממנו את הסבון. עכשיו בהתחלה לפעמים טיפה יצא סבון מהאקדח הזה כי יש הרבה סבון על הרכב. לא להתרגש, לחכות 20-30 שניות וכל הסבון יוצא ואפשר להמשיך לשטוף את הרכב רק עם מים. עניין של פרוצדורה של שנייה, ואז אנחנו רק מים, שטופים את הרכב, אחרי וקס לא חייב לייבש את הרכב. הרעיון בעצם בווקס שלא צריך לייבש את הרכב ואין סימנים. זה כמו כזה ששם לרכב, כמובן כל החומרים ברמה הגבוהה ביותר, אין פה חומר שזה חומרים של שטיפות רגילות, הכל רגיל, שאפשר להשתמש בזה. עכשיו אתם רוצים לשטוף את הרכב מבפנים, לוחצים על שואב הווקס, אתם רואים זה בדלת הזאת, זה עמדת שאיבה. אנחנו באים יכולים לשטוף את הרכב מבפנים. אחר כך יש לנו נגיד כל מיני מקומות שאנחנו רוצים להעיף לכלוך מתוך החריצים של הרכב. נוחים על אוויר בלחץ גבוה, יש אוויר בלחץ, ואפשר לנקות. רוצים לנפח גלגלים. שתי הפונקציות האלה, הספרי עסקה לרכב, ספרי לחידוש הצמיגים ומטליות לניגוב הרכב, כרגע לא פעילות. בהמשך יהיו פעילות ונוכל להשתמש בהן. בסדר? סיימנו את השטיפה, כמה שעלה, עלה, לחצנו סטופ וסיימנו את השטיפה. במידה ובן אדם רוצה להוסיף עוד דקות, הוא צריך להוסיף עוד 15 שקל כל פעם, או לשים מלכתחילה 15, 20, 25 ו-30. הדבר הכי חכם, פשוט שימו מלכתחילה יותר כסף, ככה הוא צריך לשלם בקפיצות יותר גדולות. ואז אם הוא לא מימש את כל הזמן, מה ששילם שילם. כן. בהצלחה ובסייעתא דשמיא. חשוב לציין שכרגע רק עמדה אחת עובדת. העמדה הימנית תהיה פועלת.